בהצלחה, הגיע היום. אתה יוצא למקומות נפלאים. אז שלום. רגליים בנעליים. ועם שכל בראש, תמצא את הדרך שלך, אל תחשוש. אתה יכול ויודע ומוכן ומזומן, ואתה הוא זה שיחליט לאן. להסתכל ברחובות, מלפנים ומאחור. יש רחוב שתחליט? לא כדאי לי לבחור. עם רגליים טובות ועם שכל בראש. תיזהר לא ללכת ברחוב קצת לא טוב. אם בכלל לא תמצא אף רחוב שתאהב, תעזוב את העיר ותצא למרחב, אל שטח פתוח, לאוויר ולרוח. גם קורים הדברים שתדעי לך. למטיילים עם הרגליים וראש כמו שלך. כשיקרה הדבר, אל תפחד, אל תזיע, תמשיך ותלך, ותראה שתגיע. אם יוצאים, מגיעים למקומות נפלאים. לגבהים. בנופים רחוקים, עם המעופפים, מרקיעי השחקים. לאן שתעוף, תעוף טוב יותר. תגיע ראשון, תגיע מהר. אם אתה לא. לפעמים אתה לא. מצטער לספר, האמת היא פשוטה. נכשלים, נתקלים, לפעמים גם. תתקל קוצנים בים. הקבוצה תתקדם. תישאר שם. לבד. תקפוץ מן הקוץ, קצת יכאב, לא נורא. קרוב לוודאי שתהיה בצרה. כשאתה בצרה, לא נעים בכלל. לצאת מצרה זה לא דבר קל. תראה רחובות, בלי סימן, בלי מספר. חשוך, פה ושם רק קצת מואר. אפשר שם לפצוע מרפק או סנטר. תיכנס, זה מפחיד. תישאר, עוד יותר. מה כבר תרוויח? על מה תוותר? ולאן תיכנס? לימין או לשמאל? רק 3 רבעי שמאל? או בכלל? או הכל? תתגנב מהצד? מסביב? מאחור? זה בכלל לא פשוט. תבין ותזכור, לבחור שבוחר שיבחר מה לבחור. אולי תתבלבל ותרוץ ותדהר, בשביל מתעכל שובר ראש וצוואר. דרך שטח מוזר בין צורות ארוכות, שמוביל לכיוון מדרגות רחוקות. למקום רע מאוד, מקום לחכות. מחכים לרכבת, לגשם, לקור. מחכים בישיבה, עומדים בתור. מחכים למכתב, מחכים לבשורה. מחכים שיצמח על ראשם שערה. מחכים לכן, מחכים ללא. כל אחד מחכה לעניין שלו. לפגישה חדשה, לערב חג. מחכה לתפוס איזה דג. מחכים לרוח שתעיף עפיפון. לדוד שיבוא לצלצול טלפון. שימריא המטוס, שירתחו כבר המים. אנשים מחכים לזוג מכנסיים, לעוד הזדמנות לשרשרת פנינים. מחכים, ממתינים. לא, זה לא בשבילך.
מתגלים ומטילים סוג ניגר בגדול. יבוא מה שיבוא, מוכן לכל. מוכן כי אתה בחור שיכול. היי, יש עוד דברים נפלאים לעבור. תחרויות לנצח. נקודות לצבור. משחקים מבריקים. תרגילים מעולים. תנצח את כל המנצחים הגדולים. יכירו אותך, תהיה מפורסם, תופיע בטלוויזיה בכל העולם. חוץ אם אתה לא. לפעמים אתה לא. אם זה קורה, תשחק לבד. לא תוכל לנצח כי אין אף אחד. בהצלחה. לבד. אם תאהב את זה או לא תאהב, לבד זה המצב שתהיה פה זמן רב. תהיה לבד, יש סיכוי לא רע. שתראה דברים מפחידים נורא. יש כאלה בדרך, בין שם ובין הלאה, שיפחידו אותך להמשיך למעלה. אך אתה תמשיך גם אם יש שערה, ותמשיך אם אורב האויב הנורא, ותמשיך גם אם קרוק רע צועק מעליך, ותמשיך עם בקעות נבקעות לרגליך, וידיך רפות ודולפות נעליך. זהו? תגיע רחוק ותמשיך ותצעד, ועם כל בעיה תתמודד מיד. לפעמים תסתבך, לפעמים יש צרות. תסתבך בין המון ציפורים מוזרות. תתקדם בזהירות, בתבונה, זה לא קל. החיים הם חוכמה של שיווי משקל. רק תזכור להיות זריז ואמין, ואסור שתחליף רגל שמאל בימין.